יש עוד בחינה בלעשות שלום, וזה לעשות שלום בתוכנו, בעצמנו, בתוך העצמיות שלנו. כמו שכתוב, אין שלום בעצמיו. יש כזה בחינה שמה זה אין שלום בעצמיו? אין שלום בתוך האדם, בתוך העצמיות, פנימיות האדם, אין שלום. מה זה אין שלום? הוא מרגיש שיש בתוכו כל מיני דברים סותרים, מנוגדים זה את זה. יש, פעם הוא רוצה, בשמונה בבוקר הוא רוצה להיות רבי שמעון בר יוחאי. בתשע בבוקר הוא רוצה להיות והוא רוח ומחפר אבון מה שהוא רוצה. בתשע וחצי הוא שוב פעם מתהפך לתלמיד רבי שמעון בר יוחאי, הוא קצת ירד. ברבע לעשר הוא כבר רוצה להיות בדיוק בצד השני של כדור הארץ. זה נקרא להט החרב המתהפכת. הנפש של האדם מתהפכת מימין לשמאל, מלמעלה למטה, ואנחנו לא רואים, אין שלום בעצמי, אומר דוד המלך, מפני חטאתי. אז זה דבר אחד, זה בחינה אחת. יש עוד בחינה שאין שלום בתוך האדם עצמו. האדם אין לו שלום עם הקדוש ברוך הוא. הוא לא מסתדר עם הקדוש ברוך הוא. מה הכוונה לא מסתדר עם הקדוש ברוך הוא? אמרתי פעם את זה למישהו, אתה לא מסתדר עם הקדוש ברוך הוא. אמר, חס ושלום. דווקא עם הקדוש ברוך הוא אני היחידי שמסתדר. אני לא מסתדר עם אף אחד. אבל איתו אני דווקא מסתדר. אמרתי לו, לא, יש דבר שנקרא להסתדר איתו בעומק, בעומק ההבנה ובעומק הנפש. כשאדם, הרבה פעמים, יש לנו, אנחנו נמצאים באיזשהו הנהגה מסוימת, באיזו מציאות מסוימת. וההנהגה הזאת היא בעצם לא נראית לנו. משהו לא מסתדר לנו עם ההנהגה. דוגמה לדבר שאנחנו לא מסתדרים עם ההנהגה, ברוך השם, לפני כמה שבועות ניגש אליי יהודי, אמר לי, תראה, ברוך השם יש לי, אני לא זוכר, 7 או 8 ילדים, והוא מאוד משתדל בפרנסה, ויש לו גם ברוך השם יראת שמיים, משתדלים להתחזק בזה, ואני לא מבין, הוא אמר לי, אני לא מבין את הקדוש ברוך הוא. אמרתי לו, מה אתה לא מבין בקדוש ברוך הוא? הוא אומר, תראה, חסר לי 2,000 שקל בחודש, ואני יכול לקיים את המשפחה שלי בכבוד, בינוני לגמרי, אני לא רוצה לקנות מטוסים, לא רוצה לקנות מרצדסים, לא וילות, פשוט להביא אוכל לילדים בצורה מספיקה, שנזכה לענג את השבת, לקנות ממתקים, לשלם למוסדות לימוד. הוא אומר, כל חודש חסר לי 2,000 שקל, אני הופך את העולם, לא מצליח להשיג את זה. אמר לי, תגיד, לקדוש ברוך הוא יש בעיה לתת לי עוד 2,000 שקל לחודש? מה הבעיה של הקדוש ברוך הוא לתת לי את ה-2,000 שקל לחודש? זה מקרה אחד. מקרה אחר, בא אליי בעל, ואומר, תראה, אשתי צדיקה ואני אוהב אותה, ברוך השם. אני לא מבין למה כל יום עובר עליה איזה 30-40 דקות שאני צריך לתקן השעה, אני צריך לעבור את התיקון של הביזיונות שמבריאת העולם עוד לא היה כאלה ביזיונות. למה אני צריך לעבור את זה? אמר, אתה יודע מה, גם אם אני צריך לעבור, ישמע ביזיונו ידום וישתוק, אי אפשר לצמצם את זה ל10 דקות, למה זה כל כך הרבה זמן? אז הוא אמר, מה הבעיה לקדוש ברוך הוא קצת לשנות לה את הנפש? מה הבעיה הגדולה בזה? זה עוד דוגמה. וכך, בעצם החיים שלנו מלאים מצבים, שבעצם אנחנו לא בדיוק מסתדרים עם הקדוש ברוך הוא, אנחנו לא מבינים למה הקדוש ברוך הוא מנהיג את זה. מישהו בא ואמר לי, תשמע, אני חושב שאם הקדוש ברוך הוא היה מתייעץ איתי, הייתי ממש משנה לו, הרבה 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 דברים הייתי משנה לו לטובה. אמרתי לו, מה אתה רוצה להיות יועץ של הקדוש ברוך הוא? אז הוא אמר לי, הוא תלמיד חכם. אמר לי, כן, כתוב במדרש רבה, זה השרבה פרשת בראשית, שלפני שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם, הוא התייעץ עם נשמות ישראל. אומר, אתה רואה, עוד לפני בריאת העולם היינו יועצים של הקדוש ברוך הוא. למה עכשיו הוא לא מתייעץ איתנו? אמרתי לו, באמת קושייה גדולה מאוד. אבל אמרתי לו, אבל בכל אופן אני אשתדל לענות לך על הקושייה הזאת. אתה שואל עכשיו, למה הקדוש ברוך הוא עכשיו לא מתייעץ איתך? אתה אומר, אז לפני בריאת העולם הוא התייעץ איתך, אז למה עכשיו הוא לא מתייעץ איתך? אמרתי לו, תראה, לפני בריאת העולם הוא שאל אותנו איך לברוא את העולם. אז כל אחד נתן לו עצה איך לברוא את העולם. תבין, בדיוק איך שאתה נתת לו עצה, ככה הוא ברא לך את העולם. אתה נתת לו עצה להכניס אותך לכאלה צמצומים. אז עכשיו, אז הוא אמר, טוב, אני רוצה להתחרט. אז אתה, אמרתי לו, תדע לך, אמרת לקדוש ברוך הוא, גם אם אני אתחרט, אל תשמע לי. כי יכול להיות שאני אשנה את דעתי, אבל אני אבקש ממך, אל תשמע לי. אז אמר לי, מה, ככה זה היה? אמרתי לו, כן, ככה זה היה. אז הוא אומר, טוב, אם ככה, אז אני חוזר בי, לא רוצה לייעץ הקדוש ברוך הוא. אבל בעומק הדבר, באמת, לכל אחד מאיתנו,
יש קושיות על הנהגה של הקדוש ברוך הוא. אנחנו לא מבינים למה הקדוש ברוך הוא בדיוק ככה מנהיג את העולם. כאלה צמצומים, כאלה ניסיונות, כאלה קשיים. אי אפשר קצת לשנות את זה? אי אפשר קצת להקל בעבודה? אז זה נקרא סתירות. יש לנו סתירה בתוכנו באמונה שהיא לא שלמה. כי מה היא שלמות האמונה? שלמות האמונה זה שתי מדרגות. האמונה השלמה זה שתי מדרגות. מדרגה אחת זה שהשם עושה את הכל. כל הבריאה כולה, הקדוש ברוך הוא עושה את הכל. המדרגה השנייה של האמונה זה לדעת לא רק שהשם עושה את הכל, תודה רבה, לא רק שהשם עושה את הכל, אלא גם שהשם עושה את הכל לטובה. זה נקרא שלמות האמונה. לדעת שהשם עושה את הכל, וגם שהכל לטובה. הכל הכל לטובה. מישהו שאל אותי, אתה בטוח ב-100% שהכל לטובה, הכל לטובה. אמרתי לו, זה הניסיונות שלנו באמונה. הניסיונות שלנו באמונה זה באמת לדעת שבאמת גם מה שקשה לנו ויש לנו סתירה ואנחנו לא מבינים. וכבר משה רבנו שאל את הקדוש ברוך הוא שהוא ראה את פטירת רבי עקיבא, אז הוא אמר זו תורה וזו שכרה. כבר למשה היה קושיות על ההנהגה של הקדוש ברוך הוא. ובאמת התשובה היא באמת הכל לטובה, אבל מאוד קשה להשלים עם זה. קשה לנו בפנימיות שלנו לראות איך שכל ההנהגה אין דין. גם הדין הוא בעצם חסד. זה חסד שמתחפש בדין, זה לא דין אמיתי. זה אומר רבנו בליקוטי מוהר"ן, שלהבין את זה, להשלים עם זה, להפנים את זה, ולזכות לאמונה שלמה, שכשיש אמונה שלמה, באיזה מצב האדם נמצא, אז האדם זוכה לשמחה אמיתית. כי השמחה זה האמונה השלמה. כל הצער, העצבות, כל מיני דיכאונות שאנחנו נופלים לתוכם, השורש שלהם זה חסרון באמונה השלמה. עכשיו, אם מי שרוצה לתקן את העצבות ואת הצער שיש בתוכנו, זה הכל נובע מהשורש העליון הזה, שהכל לטובה. כי אם אנחנו מבינים שהכל לטובה, כל פרט בבריאה, וכל מה שנראה לנו הצער הכי גדול, גם זה לטובה גדולה, כרגע זה גנוז למה זה לטובה, אבל זה לטובה גדולה. ככל שאנחנו מפנימים את זה ומאירים את זה יותר בתוכנו, על ידי זה אנחנו זוכים יותר ויותר, אנחנו זוכים לשמחה. אבל כדי לזכות לזה, רבנו מגלה לנו בזה סוד מאוד גדול, כדי לזכות לזה צריכים להמשיך הערה מהדעת העליונה. כי אי אפשר לזכות לדעת הזאת, רק זה דעת עליונה. בעולם הזה, מצד המציאות של העולם, החוכמה של העולם, התורה של העולם הזה, אי אפשר להשיג את זה. זה הכל סתירה, זה הכל קושיות. למה השם עושה ככה? מצד הדעת העילה נמשך האור הזה לעשות אחדות בין כל הסתירות של בהנהגת של הקדוש ברוך הוא. ולכן רבנו אומר בתורה ד', כשאדם יודע שכל מאורעותיו הם לטובתו, זאת הבחינה היא מעין עולם הבא. עולם הבא זה השער החמישים, זה הדעת העליונה. לכן רבנו אומר, ככל שאנחנו משיגים שכל מאורעותינו זה לטובה, כולל הירידות, כולל הנפילות, כולל המשברים, כולל הכל, הכל זה אך ורק לטובה. נצחית, שלא תמיד אנחנו משיגים אותה. עכשיו זה רק להתקשר עם זה בדרך של אמונה. זה נקרא הערה והשגה מהשאר החמישים של הקדושה. וזה העבודה של ימי העומר. אנחנו בימי העומר עובדים על 49 שערי קדושה. לכן אנחנו סופרים 49 יום. אבל צריך לכוון בזה מה שהתורה אומרת. תספרו 50 יום, תאירו גם מהשאר החמישים, שזה הדת העליונה. לעשות שלום בתוך עצמנו, בין הסתירות שנמצאות בתוכנו. למה זה כך ולמה זה כך? ואז בפועל מה לעשות? אתה מרגיש שיש סתירות, לך תגיד לקדוש ברוך הוא, ואתה דבר איתו בצורה הכי פשוטה, תגיד לו, אבא, אני לא מבין כלום, אני לא רואה כלום, אני לא יודע, לי יש קושיות, לא זכיתי להבין, אבל אני מאמין שהכל לטובה. ותאיר בתוכי את האור הזה, לשמוח ולקבל את זה באהבה ובשמחה, לראות שבאמת הכל לטובה.